Serra, mi și lui Odea, ești sidrat anime, deși yokai watchi. Vă admiră și eu de Gibania, vă admiră tot și în lor de Tercumla, în Ișal. Vă asu... Timbans! Lahmanit mudot, imilui, când reze basar, când era atacanjul și basar. Vă pani la bătuha. אבל בוא נעשה את זה בתור הפתעה, כזה נראה מה יש בפנים. אני ארצה את שניהם ולטעום אותם. ומי שלא מכיר את הסדרה שיכיר אותה כי היא ממש נחמדה. עשיתי את זה עכשיו. בגלל שאני בחוץ. יש המון רעש, אני צריכה למצוא איזו פינה נחמדה שקטה לצלם לכם את הלחמניות הטעימות האלה. אז בוא נחפש. אני נמצאת בקומביני של פמילי מארט, רק שדודו, מי שלא יודע, ומשם קניתי את הלחמניות. הם לא ישארו להרבה זמן, וכדאי לכם לנסות אותם, מי שאוהב את הסגנון הזה של אנימה, הם ממש סדרה חמודה. הנה הלחמניות שלי והן רותחות, אני חייבת לפתוח אותן רגע. נוציא אותן בזהירות. איזה חמוד! אני מנסה לכוון ולהסתכל על הסתכל. הנה הלחמניות שלי והן כאלה מתוקות, תראו את זה. תראו את זה. תראו את זה, הנה הלחמניות החמודות שלי. אז לחמניות מודות, נראה לי זה לחמניות סיניות כאלה, אבל עשו אותם בעיצובים כאלה חמודים. אני שמעתי שבסין, בדיסנילנד, עושים שם גם לחמניות כאלה בצורות דמויות דיסני וחמודים כאלה, פה עושים אנימה. אז אני לא בטוחה איזה טעם יש בפנים או מה המילוי, אז יהיה סוג של הפתעה, נראה מה יש בפנים. אני יודעת שבזה יש בשר, זה כל מה שהבנתי. וזה אני לא יודעת, זה יכול להיות קבינה או משהו אחר, אבל נראה מה יהיה. אז לא קוראים ג'יבוניה אני יודעת, כי הוא הדמות הראשית, הוא אמור להיות חתול, רוח רפאים כזה, ראיתי כמה פרקים הראשונים של הסדרה, ואני חושבת שהיא ממש נחמדה, אז כדאי לכם לבדוק. וזה נראה לי דמות חדשה. אז בואו נראה. מה אני איתם קודם, זה? או זה? זה? או זה? זה. ג'יבוניה, בואו נתחיל עם ג'יבוניה. אוקיי. להוציא לו את העין, או את ה... לאכול ככה. בוא נאכל ככה. מקשה רע להוציא לו את העין. נאכל לו את הטוסי. שוקולד. למה היה כתוב קנג'י של בשר? אולי זה... סמר של פרה וזה אומר חלב. נטרו. ככה זה נראה, זה שוקולד. פתאום לא הבנתי מה זה. או, זה מגניב. קיבלתי קינוח, זה ממש נחמד. זה לא בשר בסוף. איזה כיף. אוקיי, בוא נראה מה קורה עם הבחורצ'יק הזה. נראה לי, אני אנחש. אם זה כאילו החתול האדום היה שוקולד, אני מגישה שזה יהיה משהו קרמי. פודינג כולה? לא אוכל לו את הפרצוף, אני אוכל לו את הטוסיק. אוקיי, זה הבשר, וג'יבוניה הוא הקינוח. מגניב. בוא נטעם יותר ביס. אוקיי, זה ממש טעים. זה מצוין, מגישים את הבשר הטחון, וזה גם קצת בצל. סך הכל פשוט נפלא. הילדים ממש אוהבים את זה, ויש להם קינוח שוקולד. אני מתה על זה, זה כזה טעים. אוקיי חברים, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם, תנו בלייק. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, הירשמו לערוץ, תלחצו על הכפתור הזה. וזהו חבר'ה, אל תשכחו להירשם גם לרשתות החברתיות שלי, כל הקישורים פה למטה, ולשאר הערוצים שלי, מי שלא יודע, יש לי גם ערוצים אחרים. זהו, תראה.